היום תבשלו עבור 5 ממות אמיתיות. 5 נשים שיודעות מה זה אוכל. פשוט תעמוד ואומרות מה שיש להם. לי זה לא טעים. לא טעם ולא ריח. היא חושבת שהיא סיימון קאוול באמריקן איידול. מיכל, אנחנו בצרות צרורות. חבר'ה, למה לא הייתם יצירתיים? מאמות, דיבות, מגה ביצ'ס פרום הל. הצילו, אני לא יודע לבשל.